רבי נחוניה חופר שיחין, יפה. מה היה איתו? הוא היה חופר בורות בירושלים, בכדי שאנשים יהיה להם מים לשתות. יום אחד רבותיי באו ואמרו לו שהבת שלו נפלה לתוך הבור ומתה. הלכו לרבי חנינה בן דוסה. תדעו, רבי חנינה בן דוסה היה מלומד בניסים. לומד בניסים. הוא כל מילה שלו מתקיימת. וגזר אומר ויקום לך. פעם בא אליו אישה התחילה לבכות. אמר לו, רבנו, אמר לה, מה קרה? אמר לה, אני קניתי קורות לבית שלי, הן קטנות. אמר לה, איך קוראים לך? היקוי, נימתו כישורייך, שיעריכו הקורות שלך. בא הביתה, הקורות התארכו. אתם שמעתם? העצים מתארכים. קנית העצים לפרק גבולה, מטר נהיה 3 מטר. איפה יש דברים כאלה? רבי חנינה בן דוסה, מילה שלו, זה מתקיים. רבי חנינה בן דוסה הלכו אליו ואמרו לו, רבנו, הבת שלי, בלכון יחופל, חישי נפלה לבור. אמר להם, שעה ראשונה אמר להם שלום, שנייה שלום, שלישית שלום, רביעית אמרה להם כבר עלתה מן הבור. פתאום, איפה הוא יודע, איזה יש לו GPS, שלום, שלום, שלום ולהתראות, יצא, מאיפה אתה יודע? פתאום היא הגיעה, שאלו אותה, ביתי, מי יעלה אותך מן הבור? תשמעו מה זה מידה כנגד מידה. אמרה להם, זכר של זקן וזכר של רחלים להזדמן לי. אומר רש"י, מי זה זקן? אברהם אבינו, וזכר של רחלים עמו, אברהם אבינו שהוא הקריב את השה תחת בנו, זה אברהם אבינו. אברהם אבינו בא והציל אותה מתוך הבור. ואני שואל למה? שאלו את רבי חנינה בן דוסה, תגיד, רבנו, וכי נביא אתה? מאיפה ידעת? שלום, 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 מאיפה אתה יודע? אמר להם, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי. אני לא נביא, אל תחשדו בקשרים. חושב לקשרים, לא בקה בגופו. אני לא נביא. מאיפה ידעת? אמר להם, אני אגיד לכם. בדבר שהיה קולטו צדיק כל כך נזהר בו, יש סיכוי שהוא בעצמו ילכה ממנו? אין דבר כזה. הוא בעצמו עשה חסד עם בורות. עם בורות הוא עשה חסד עם הרבים, נתן להם לשתות. שם הבת שלו תמות, אין מצב! אתם שמעתם הגדרה? משהו שאתה עזרת בו לאחרים, אתה לא תקבל מזה עונש. אין מצב. אתה לא תענש בדבר הזה. זה מה שראיתי. רבותיי, מי הציל אותה? אברהם אבינו מלך החסד. הוא הציל את הילדה הזאת מהבור. למה? כי אבא שלה היה זהיר בבור. כי אבא שלה היה דואג לרבים על ידי בור. אין מצב שהבת שלו תמות בבור. אתם מבינים על מה אני מדבר? אין מצב.